השיר נקרא אין דבר, אבל בגלל שיש ריקוד שנקרא אין דבר, החלטתי לקרוא לזה כמו עגלים. השיר עצמו הוא בביצוע של חבורת הזמר של חברת החשמל. הוא מתורגם מצרפתית על ידי אבי וולף, והריקוד הוא שלי, יאיר הראל, ריקוד מעגל, שלושה חלקים. אנחנו מתחילים ברגל ימין, ימינה. ככה, אחת לפנים, אחת לאחור, סיבוב לימין, חילוף לפנים, שמאל, שתיים, שלוש, סיבוב ימינה נוסף, עם הפנים למרכז בשתי פסיעות. נכנסים למרכז, שתי צדות חילוף, ברגל ימין. ימין ושמאל, ארבע פסיעות לאחור, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, ציר, שמאלה, שלוש, ארבע, ופונים למרכז. הסיבוב ציר הזה מתבצע בפעם הראשונה שהריקוד נרקד, ובסבב השלישי, בארבע פסיעות, בסבב השני הוא מתבצע אך ורק בשתי פסיעות, ומפה מיד עוברים לחלק ב', ימינה ברגל ימין. פתח סגור פתח לאחור ולפנים, פתח סגור פתח לאחור ולפנים, סוב ימינה וחילוף לפנים, סוב לשמאל וחילוף לפנים, להשלים סיבוב שלם בארבע פסיעות. פנים למרכז שתי צדות תימניות. ימין תימנית, שמאל תימנית, כפיפה לאחור, ופה נכנסים לחלק ג' ברגל ימין, פנימה, חילוף לפנים. ימין, שמאל, ימין, פוף, סיבוב, שתיים, שלוש. שמאל, ימין, שמאל, משקל, אחת, שתיים, שלוש. שוב סיכול לפנים, סיבוב ימינה בשתי פסיעות, ופה נכנסים לקטע שמסיים את הריקוד של חלק ג'. ימינה, חילוף עם פניות. ימין, חילוף. שמאל, חילוף, משקל, שתיים, שלוש, ארבע. הצידה לימין עם סיכול, הצידה לשמאל עם סיכול, והכל מההתחלה. אחת, שתיים, שלוש, ארבע. סיבוב לימין וחילוף. אחת, שתיים, שלוש. סיבוב, שתיים. פנימה, שתיים. אחורה, שתיים, שלוש, ארבע. סיבוב, שתיים, שלוש, ארבע. חלק ב' צידה. חלק ב' הצידה. וסיבוב לימין ו... סיבוב לשמאל חילוף, להשלים סיבוב, שלוש ארבע, שתי צעדות תימניות, כפיפה לאחור, חלק ג' ו, אחת שתיים, פנימה, הופ, אחת שתיים, סיכול לפנים, סיבוב, חילוף, חילוף, משקל סיבוב לשמאל, סיום, צידה, סיכול, הצידה, חזרה, וזה הכל. אני רק רוצה להזכיר שבחלק ב', בסבב השני, אנחנו מסתובבים שמאלה בשתי פסיעות בלבד. בבקשה. אין דבר, גם הקשר היפה הזה נגמר. אין דבר, זה צובט קצת בחזה. אין דבר, מה נותר? רק שברים מן העבר ומחר. חדש יבוא מחר, יבוא מחר, לעולם לא מאוחר. כמו הגלים אל חוף שפוח, כמו ענף ניסה ברוח, כמו זיבות קטנות של גשם, כמו בלב השערה. עם הקטנה אחת הרכי, זאת ברוח וגם רכי, תישאר תמיד הזה. ומחר